לך מה להגיד להם, כמו עם ה-300,000, גרמת נזק למאבק. קודם כל תכתוב את המחזה, אחר כך תביא קהל. איפה רעיין זה? איפה? כן, גבירותיי ורבותיי! כואב לי! מגיע לי! מה הרעיון? כואב לי! אוקיי, רוצים לעזור לך! איפה כואב? כואב לי! איפה? הכל! מה זה הכל? שישימו אותה בתוך בית שימוש. לא, בית שימוש... בית שימוש והייתי מוריד לחצי מהם פה את המים. לא הייתי עושה את זה. יש לאנשים שיטות, אתה יודע. הפתרון הוא לא מהיר. אבל בכדי להגיע, אחי, לתוצאות ענקיות, צריך לעבוד לאט. והקבוצה מתחילה להיווצר. לאן ממהרים? צריכים לחזור לאוניברסיטה? מפחיד. אהלן אחותי.